אז איך אני יכול לעזור לך? איזה יופייפייה. היום יום נהדר. אני כל כך יפה, ואני חופשייה. אז שלום בנים. אני חושב שאין לי מחלות. אני באמת יפה ונהדר, ואני חושב שאני צריך את החברה הזו. חבר'ה, תירגעו, אני באתי לרופא. איפה הוא? נראה לי שמישהו נפל כאן. נראה לי שאני לא יכולה לעזור לו. נראה לי אני עוזבת. בן, שלום. אתה רוצה? אני יכולה להראות לך משהו? מה אתה חושב על זה? כן, כן, כן. הגרים שלך בבלונים, אז אני חושבת שאתה יכול להתרפא מהר ככה. מה? נו, וואי, באמת, חשבתי שיהיה משהו מעניין. אני אשב בטלפון עדיף. איזה יום טוב. לעבוד נהדר. לאן את הולכת עם החיים? בלי חיים, בבקשה. אז תני לי את הארנב שלך. ככה, בבקשה. ואני אחכה לך כאן. מה יש לך בעיה? מה זה? בלי בעלי חיים? מה אני יכול לעשות עם סטיואי? נו, הוא חבר שלי. אולי... אני לא שברתי את היד? לא שברתי. טוב, בסדר, אני יכול להביא משהו? נכון, יש לי רעיון. אני יכול להיות כאילו איש עבר, ואז אני יכול להיכנס עם סטיואי, כאילו הוא עוזר לי ללכת. שלום, שלום, אני לא רואה כלום. אז אני יכול להיכנס? נו, באמת, מה אתה עושה? אתה עיוור? כן, כן, תיכנס בבקשה. אופס, נראה לי שהבלון שלי נפל. לא, סטיבי, גולן, לאן אתה הולך? סטיבי, נו, אתה תקבל ממני עכשיו. וואי, אני אתפוס אותך עכשיו. נו באמת, בלי עצמות, לאן אתה רץ? אני אמרתי לחזור. נו, אני אתפוס אותך, תעצור, אני אמרתי. וואי, עשיתי את זה. סליחה, אתה לא עיוור, אתה יכול לראות, בבקשה, לרוץ. אז אני צריך לנקות כאן קצת. שלום שלום, יש לך בייבי, איזה יופי. ויש לי צעצוע בשבילכם. תראה, אני רוצה לבדוק איזה יופי. נראה לי שזה ישן. לא, זה מאוחר מדי. יש לי שם כלב. אני לא בשמחה. נו באמת, אני לא יכולה לעזוב. בסדר, אני יכולה להיכנס עם הנסיכה שלי. נו בבקשה, טוב, הבנתי, אני עוזבת, זהו. וצעצוע יש לי. לאן אתן הולכות? בבקשה לעצור. מה זה? סליחה, אי אפשר להיכנס עם בעלי חיים. בסדר? תני לי את זה. בלי בעלי חיים. סליחה, הנה הכללים. זה לא ענייני. אתה חוזר? בלי בעלי חיים? מה זה אומר? אני צריכה להביא משהו? אני לא יכולה ללכת בלי חרקים שלי. באמת? מישהו עשה קראפט? נראה לי שיש לי רעיון. אני יכולה לעשות כאילו יש לי טראומה של ראש. אז אני יכולה להיכנס ככה בטח. כואב לי מאוד. שלום שלום, מה קרה לך? וואו, מה זה כאן? אף פעם בחיים לא ראיתי דברים כאלה, בטח תכנסי. כואב לי מאוד את הראש. שלום סבתא, מה את חושבת? זה לא טראומה שלי. יש לי כאן בעלי חיים שאני אוהבת, הם כל כך חמודים. איזה ג'וקים, איזה יפים, אני אוהבת מקקים שלי. סבתא, לאן את הולכת? לא, אני בסדר, אני בריאה. שלום שלום אחי, מה אתה עושה כאן? אתה יכול להיכנס? בלי בעלי חיים? נו, איזה סיוט. אם אני הייתי יודע, אף פעם בחיים אני לא הייתי באה לבית חולים האלה. בלי בעלי חיים? באמת? וואי, אני צריכה להביא משהו. אני יודעת, יש לי רעיון. אני יכולה לשפוך את הדגים שלי מתוך האקווריום לתוך הדבר כזה, ואז אני יכולה ללכת עם האינפוזיה שלי. כאילו יש לי את האינפוזיה. נהדר. אני צריכה לבדוק את הדבר הזה. שיטה נהדרת. שלום שלום, אני מרגישה רע. נו באמת, איזה סיוט, בטח, תיכנסי, לכי. שלום שלום סבא, ואני שכנה שלך חדשה, והנה הדגים שלי. עכשיו אנחנו שמים אתכם לתוך המקום הכי טוב. אני כל כך עייף, אני צריך לשתות קצת. משהו קרה עם המים. איזה סיוט, אני שתיתי את הדגים. זה שלך? אי אפשר להיכנס עם הבעלי חיים. איזה סיוט.
מה זה כאן? לאן אתה באת? וואי, באמת, חברה שלי, אי אפשר להיכנס אפילו עם הנחש, נו באמת, זה בשביל הבני אדם. נו, צריך להביא משהו? אני לא צריכה לקחת את החולדה שלי? בסדר, יש לי רעיון. הנה, אתה יכול ללכת דרך הדבר הזה. שלום, שלום. אין לי בעלי חיים, נו באמת. וכאן. מה אתה עושה? בסדר. ומה יש לי בתיק? נראה לי שיש לך גבינה כאן. למה את צריכה גבינה? וגם יש חור. זה מוזר. את אוכלת את זה. טוב, בסדר. אין בעלי חיים, תיכנסי. שלום, שלום. אני נרדה החדשה שלך. ובבקשה, בשקט, אני צריכה להיפגש את החבר שלי. הנה, בא אליי מותק, איזה מרחדה. נו, חמודה. מצא הכל, וזה נהדר. עכשיו אני מסיים את העבודה שלי. רגע, בלי בעלי חיים בבקשה. והאוגרים אנחנו לוקחים אותם. בבקשה, אתה יכול להיכנס עכשיו. מה? אני לא יכולה להיכנס עם בעלי חיים? איזה סיוט, אני צריכה להביא. טוב, אני צריכה לקחת אותה. נראה לי ששף צריכה לעזור לי. אגב, אני יכולה לקחת את העגלה שלה. אז אני יכולה לקחת את התלבושת של שף ובטח הרגלה. אז אני יכולה לשים כאן את הדייסה ואפשר להיכנס. שוב את? בסדר? מה אנחנו אוכלים היום? מה זה? דייסה, איזה סיוט. אני אכלתי את הממתקים, בבקשה להיכנס. שעשית את זה. ולמה אנחנו לא לוקחים את הדייסה? הנה, זה יהיה ממש בריא בשבילך ואת תתרפי מהר. הנה, תרופה נהדרת בשבילך, בליסימו. והנה, מתוקה שלי, אני באמת התגעגעתי. סיוט. תעצור. בלי בעלי חיים. בבקשה, לשים הכל לכאן. נו, זה משהו חדש. טוב, בבקשה, זה יחכה לך כאן. תיכנסי. בלי בעלי חיים? וואי, מה אני יכולה לעשות בלי פסקל? בסדר, אני צריכה להביא משהו. נכון. אני יכולה לשים אותו מתחת לקישוטים שלי. אגב, קובה, בבקשה, תשב כאן, פסקל. אז אני סגרתי אותך, יפה. כאילו אני חולה עכשיו. אפשר להיכנס. אז כולם תחשבו שיש לי מחלה. כל כך קר לי. יש לי טמפרטורה 69.9. שלום שלום אחי, אני צריכה רופא בדחיפות. אין לי בעלי חיות, יש לי רק את המחלה. כן, בסדר. יש כל כך הרבה אנשים שלקחו איתכם את הבעלי חיים. רגע, מה זה יש לך על הראש? בבקשה, לעזוב. למה? כל פעם הם לוקחים את הבעלי חיים שלהם כשאני עובד. נו, דן, אנחנו צריכות למצוא את המפתח. כל כך מפחיד כאן. מה זה? כספת? ויש מנעול? הכל מתחת למנעולים. תראי, יש כאן משהו בקופסה. בוא נבדוק, אולי יכולים למצוא את המפתח? אני חושבת שאני יכולה למצוא שם מפתח, אבל משהו זז כאן, משהו מגעיל. אני מצאתי מפתח! סיוט! היו כאן דולר! הנה מפתח. עכשיו בואו נבדוק מה יש בכספת. נראה לי לא אימות! מי רוצה לראות אותי? דן, מה היה שם? שם היה ראש. אוקיי, אני עכשיו יכול לפתור את הבעיה. תסגור את זה, אימות! מה זה? אני אמרתי לך. תראה, יש כאן קופסה חדשה, עכשיו אתה תבדוק. אני מפחיד ומעניין לי. מה זה? בבקשה, אל תאכל אותי. סליחה נחש, אני לא רוצה לעשות איתך שום דבר, אבל אולי כאן? יחס, מה זה? סיוט. יש, סוף סוף אני יכול למצוא מפתח. עכשיו אנחנו יכולים לפתוח כספת. אני מקווה ששם אמור להיות משהו מגניב. לא. וואי, איך אתה מרגיש? באמת? מפתח מכלא? באמת? ראית את זה? טוב, תראי, שם קופסה חדשה. נכון, עכשיו אנחנו נבדוק מה יש בפנים. יש שם משהו חלקלק. מגעיל?
אני מקווה שזה לא נזלת. הנה המפתח. הנה הוא. איך, באמת, ציוד נזלת. אוקיי, אני אשכח על זה. אני פתחת כספת. שלום שלום, מכאן. אמאות, מה זה הטלפות? מה זה? קופסה חדשה? טוב, אני צריך לבדוק אם אני יכול למצוא את המפתח. אוקיי, משהו חלקלק וחי? מה זה? זה לא נעים בכלל, זה דומה למוח. אני לא רוצה לחשוב על זה. הנה מפתח. סוף סוף אתה תחשוב ואני יכולה לפתוח כספת. זה כל כך נחמד. מי כאן? אמאות, זה שלט. בבקשה תורידי את זה ממני. הנה, קופסה חדשה. עכשיו אנחנו יכולים לצאת מכאן. הנה תורי, מה זה כאן? משהו רך, כמו ריבוע. המפתח אמור להיות בפנים. אני צריכה לקרוא את הג'לי הזה. וואי, כל כך קשה לעשות את זה. אני חזקה, אני יכולה לעשות את זה. סוף סוף אני עשיתי. יפה, עוד קצת. יש, הנה מפתח. וואי, הידיים שלי. אוקיי, מה יש בכספת? תעזרו לי! לא! מישהו רוצה לקחת אותי! אני לא אתן לזה לקרות! אוקיי, הכל טוב, אני עזרתי לך. אני לא רוצה לפתוח את הכספת. אוקיי, בסדר. עכשיו אני. לא, אני פוחד מכל מיני עכברים. סליחה, אני פשוט רוצה לקחת את המפתח. בבקשה לא לנשוך. נראה לי אני מצאתי את המפתח. לא, זו חולדה, סיוט. אז אני צריך למצוא מפתח. הנה הוא. עוד קצת. אני מנסה לפתוח. אמאות, מה זה? וואי, זה לא נעים בכלל. זה בצבע אדום, זה דם. אני פוחדת. מיה, בבקשה, הכל טוב איתך? נו, קדימה, תתעוררי. בסדר, בלי בעיה. אני מקווה ששם אין שום דבר מגעיל. סיבוב. וואי, זה דומה לראש. זה רך. אני אוהבת את זה. הנה המפתח. סוף סוף אני צריכה לפתוח כספת. ומה יש כאן? מה זה? כפתור? דן, אולי אתה יכול ללחוץ על זה? אולי את... בסדר, אני אלחוץ. ומה שצריך לקרות? אמאות, דן, מה זה? אני עכשיו באיזשהו נוזלי מוזר. אני מקווה שזה שוקולד מספיק לי. תראה, דן, יש שם כספת ראשון. אני שמח שיש משהו חדש. בואו נבדוק מה יש בפנים. משהו זוחל. אבל איפה מפתח? איפשהו קרוב. הנה, אני מצאתי אותו. יפה, מה יהיה בפנים? לא, יש כאן חרקים. אני שונא חרקים. אני צריך לפתוח כספת. לא, אני לא זז, אבל עליי יש החביש גדול. תורידי את זה ממני, מיה. דן, מה זה? הוא ענק. בבקשה, הוא רוצה לאכול אותי. לאן הוא הולך? נראה לי שאני בסדר, אני חי. אוקיי, צריך לפתוח קופסה חדשה. בסדר. כמה עוד אפשר? אני חושבת שזה משהו חלקלק. אני כל פעם מקבלת משהו מגעיל. אוקיי, בסדר. אני צריכה להיות מורכזת על המפתח. זה דומה לקערה עם קקי. וואי, הריח הזה פשוט מגעיל. נראה לי שאני מצאתי מפתח. זה לא קקי, זה שוקולד. כל כך טעים. אתה רוצה? זה נעים. אוקיי. אני צריכה לפתוח מפתח. שם אמור להיות משהו מקסים. הנה, אני אומרת, זה כל כך מגניב. מה זה? יש, את צדקת, זה היה מפתח, הוא יכול לפתוח אותנו, אנחנו יכולים לצאת, יש, סוף סוף, אנחנו יכולות לצאת.
אני מקווה שאני לא צריך להיזכר את זה. עכשיו אני יכול לפתוח את הכלא שלנו. יש, קדימה. אופס. עכשיו אני מוסיפה כמה פירות והכל מוכן אצלי כמעט שיקוי יפה. אני עכשיו יכולה לצייר ככה וזה יהיה יותר מובן. הגיע הזמן לנשנש קצת ואף אחד לא רואה אותי. אני אוהבת את הממתקים האלה. את מי אני רואה? תודה רבה דבר. ואז בסוף צריך להוסיף. מה זה הרעש הזה? סניקרס. מה זה? אופס, נראה לי שהיא יודעת מה זה. מי נתן לכן לאכול בכיתה? בבקשה לתת לי את כל הממתקים. קדימה בנות. נו באמת, בסדר, כמו שתגידי. ברוכים הבאים לשיעור של ציור. אתם צריכים לצייר את הגלגול. תראי מה יש לי. מה זה צבע? לא, זה לא צבע. מה זה? עכשיו אני יכולה לספר לך הכל. פעם אני אכלתי את ג'לי ועשיתי את השיעורי בית. ושוב אני התבלבלתי בצבע וג'לי ושפכתי את הצבע לתוך הפה שלי. זה היה רע מאוד, אבל אני מצאתי איך אפשר לקחת את הג'לי לתוך הכיתה. אני פשוט שמתי את הג'לי לתוך הצבע וזהו, ועכשיו אף אחד לא מבין שיש לי ממתקים איתי. תראו, מגניב. זה נהדר, עינית. גם לי יש משהו. מה את עושה? את יודעת, אני רק מציירת בצבע שחור, כי זה צבע הכי טובה כדי לצייר את העטלף מפחיד. אבל דבר שיחק ועוגיות נפלו על הצבעים שלי, ואני שמתי אוריו במקום צבע כדי לאכול בשיעור. הבנתי, זה גאוני. אני שמעתי שיש שם משהו כמו צליל. אני לא רואה שום דבר. זה כל כך מוזר. זה פשוט צבע, אנחנו מציירות. אני מקווה שהיא לא תשים לב. טוב, בסדר, תמשיכו. בסדר, זה עבד. ומה התשובה? הנה, צירי ונסדי, מה את חושבת על זה? אני חושבת ששום דבר שיוצא דופן. הנה, תסתכלי, יש כאן מרמלדה במקום כפתור. מגניב. אתמול אני אכלתי את המרשמלו שאני אוהבת ועשיתי את השיעורי בית במתמטיקה. ושוב, אני נפלתי ואת המכשיר שלי וכל הכפתורים יצאו ואני הבנתי מה יכול לשים במקום כפתורים. אני שמתי מרשמלו וגם סקיטלס עם מרמלדה. ככה אני קיבלתי את המכשיר נהדר ואפשר לקחת אותו לשיעור. אני רוצה לאכול. איפה המחק שלי? מה? הנה, ראית את זה? גם לי יש סיפור נהדר. אני אוהבת לאכול מרשמלו כשאני קוראת את היומן שלי, אבל מישהו הרס את זה אתמול. אני הייתי באמת כועסת ואני לקחתי במקום מסטיק את המרשמלו, ואז אף אחד לא יכול להבין שזה מרשמלו ולא מסטיק, ואני פשוט לקחתי את זה איתי בתיאבון. מי אמר בתיאבון? אי אפשר לאכול בכיתה. מה זה, יש לכם אוכל? מוזר, אין שום דבר. בבקשה לשים לב על העטלף. אתם צריכים לדעת את כל הפריטים. וואי, הכל מובן. אין צירי, מה את חושבת על זה? זה די מאוד. מגניב. אני פשוט שמתי את המרמלדה כמו העטלף בעזרת הסירופ תירס. גם אני הבאתי משהו איתי. תראי, מה את חושבת, זה נצנצים? לא, יש כאן ממתקים. מגניב עינית. תודה רבה, אבל שיעור של ביולוגיה באמת קשה לקחת את הממתקים. אני פשוט לקחתי את הפרון ושמתי לתוכו את הממתקים. זה כל כך מגניב, אף אחד לא רואה אותי. וגם צריך להגיד שזה העטלף, ואתם יודעים מה הכל עכשיו. באמת? אתם שוב אוכלים משהו? סליחה, אני צריכה לבדוק הכל. אני יכולה למצוא את הממתקים. אוקיי, שולחן, עיוורון, ספרים. נראה לי שאני דייתי.
ועכשיו אתם צריכים לדעת את הצלילים האלה. אין, תתעוררי. דבר, תתעורר אותה. נו, תפסיקי. נו, מה זה? מה איתה? אולי אתה יכול לסגור את האף שלה? מה זה? מה קרה? הגיע הזמן לשתות קפה. טוב שאני לקחתי את זה איתי. הנה, אני שמה קש וזהו. טוב שאתמול אני הבאתי את הרעיון גאוני לשים את הקפה לתוך הכוס בשביל העפרונות, וגם אני שמה קש. אז תראי, זה קל מאוד. תראי, גם לי יש משהו. אני שמתי את הקש מבקבוק של קולה. וואו, זה נהדר, רעיון מגניב. לא, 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 לא. אתם מבינים הכל? נראה לי שכן. אז לא, לא, לא. טוב, הגיע הזמן לעשות גיאוגרפיה, אני אוהבת אותה. בואו נבדוק מה יש על המפה שלי. וכדי לעבוד יותר מגניב, אני אקח כמה צ'יפס. מה? יש כאן רעיון גאוני. אני יכולה לשים צ'יפס לתוך הקופסה בשביל מפה. ככה אני יכולה לקחת אותם לתוך הכיתה. תראי מה אני הבאתי. מה זה? לא, פשוט סתם. אני ממשיכה. מה יש לך? אני אראה לך. מרמלדה, יפה! הנה, קחי צ'יפס. מה זה? אני לא מבינה. טאפאפאם, הנה, אנחנו פשוט בשקט. ועכשיו אתם צריכים לזכור את הכללים האלה בגיאומטריה. אנית, את רוצה לראות משהו? וואו, יש כאן מרמלדה. נכון, אתמול אני רציתי לקשט את הקופסה החדשה בשביל טלפון, ואני החלטתי שאני יכולה לשים עליו את המרמלדה. נהדר. מה את חושבת על הנעליים שלי? עכשיו הנעליים שלי מממתקים. זה לא רע. תודה רבה מזדי. כמו שאת יודעת, אני אוהבת קישוטים, והכל כמו קשת. ואז אני הבנתי שזה באמת עובד נהדר עם הנעליים החדשים שלי. אני שמתי את כל הממתקים לנעליים שלי, ואף אחד לא ישים לב. זה כל כך מצחיק. זה מוזר. ככה, באמת? אני נופלת. הנה, מצאתי. בבקשה לשים את כל הממתקים כאן. לא, זה לא עובד ככה בלי ממתקים בשוק. חבל.